אנחנו נמצאים היום יום שני לינואר 1992. היום בפעם הראשונה אני רואה שלג אמיתי במו עיניים שלי. הנה זה מהחלון שלי, מהמרפסת שלי. אני מסלם את הנוף שם החדר שלי. הנה תראה את העצים האלו, מלא שלג. כל הנוף הירושלמי, וימים, אנשים למטה, ונעוד גם כן המכוניות, מלא שלג. הנה אנשים, הולכים לקחת את המכונית שלהם, מלא שלג, והנה השלג, תראו, יש שרטיטים, אפשר לראות, יורדים, יש שלג, יורד עכשיו. קרה ברגע הזו. בסדר, בסדר. די, לבנה, משה, די. לבנה, תכנסי. על הבוקר, בואי תעשי. רגע, עכשיו מה? היא המזכירה הראשית שלי. לך חרם, לך חרם. תני לי אותה. מה? חשמל, כן, מה, אין לה חשמל? אין לה? בוא לשלג, בבוא. מה, אין לה חשמל? צלמים את זה היום, 2 לינואר 1992, העיר ירושלים מושלגת. הנה סגל העובדים, ביניהם המנהל עם הקסקט הצרפתי שלו. ואיזו טורט יפה משלג עשוי שמה. עשוי. ידע. נו, תדברי אתם ביניכם עכשיו. חכה רגע, דומבייב נכתוב על זה, חכה. יאללה, תגידו, תדברו ביניכם. כבוד דיירי הבית, מחר, זה מאמורות לתעסוקה, אחת ממבשרת והשנייה, לגילו, לא הגיעו, אז דומבייב ממלא את החלל הזה עם הסרט שלו. אתמול היה סימפיום. 25 לפברואר 1992, היום ירד שלג רב בירושלים. על יד אני מסלם עכשיו מהמרפסת שלי. כל הכביש מלא שלג. נעצים. נערחוב שאני גר בו. קר מאוד, מינוס אחד. והשמש, השלג יורד כל מקום.